הפתיחה של Stairway to Heaven, המשפט הראשון. אנחנו מסתכלים על האקורדים, יש לנו גם יצמבויים של אקורדים, וגם הטאבים בשביל לדעת על איזה מיתר לפרוט ולפי איזה סדר. אוקיי? אז האצבוע הראשון הוא בעצם, זה אקורד AM, אבל הוא נמצא פה. אני חוסם פה את ארבעת המיתרים התחתונים, מרביעי ומטה, אוקיי? ואני מוסיף את האצבע השלישית על מיתר רביעי בית שביעי, ופורט מיתר רביעי. ממיתר רביעי ומטה, כל השיר הזה הוא על מיתר רביעי מבחינת הבאס. כל הפתיחה לפחות, אוקיי? והמשפט ילך ככה, לפי הטאבים. אוקיי? זה פשוט ארפג'ו על האקורד, שמתחיל ממיתר רביעי. ואני הולך לפי מספרי המיתרים בטבלטורה, שזה הטאבים. האצבוע השני שלנו הוא נקרא E5 פלוס GDS, השם פה לא משנה, אבל יש לנו פה את הצורה. אנחנו עדיין משאירים פה את האצבע הראשונה איפה שהייתה באקורד הקודם. רק שאנחנו מוסיפים פה את האצבע מספר 2 לידה במיתר 4 בבית השישי, אוקיי? וגם מוסיפים את הזרת או את האצבע של יד הזרת בבית שביעי במיתר ראשון, אוקיי? אוקיי? וזה האצבוע השני. עכשיו אותו אנחנו גם נעשה לפי הטבלטורה. יש לנו שני מיתרים ביחד, אחר כך יש לנו מיתר שני, אחר כך שלישי, ואחר כך ראשון לבד, אוקיי? אנחנו עוברים לאקורד הבא, לצורה הבאה. פה אנחנו עדיין משאירים את האצבע הזאתי, ורק בעצם לוקחים את האצבע שהייתה במיתר ראשון, היא הייתה קודם בבית שביעי, לוקחים אותה לבית שמיני. ועושים את אותה פריטה כמו של האקורד הקודם. בהתחלה שני מיתרים ביחד, הבאס והתחתון, ואז מיתר שני, שלישי וראשון. אוקיי? עד לכאן זה נשמע ככה. את זה הרבה, את הצורות ואת המעברים ביניהם, ולעשות את זה במקטעים. אנחנו עוברים לאקורד הבא, לצורה הבאה, שזה D בס F דיאז. זה בעצם צורה שבה נובעת מתוך ה-BM. למה? כי יש לנו פה חסימה. אוקיי, יש לנו פה חסימה בבית שני, אצבע שנייה במיתר שלישי, בית שלישי, מיתר שני בית שלישי, והאצבע השלישית במיתר רביעי, בית רביעי. אוקיי? וזה האקורד D-Bass FDS, זאת הצורה הבאה שלנו. ועליה אנחנו עושים את אותה פריטה כמו באקורד הקודם, שני המיתרים, הבאס והמיתר התחתון ביחד, ואז מיתר שני, מיתר שלישי ומיתר ראשון, ביחד זה נשמע ככה. ומפה אנחנו עוברים ל-F major 7, שזה האקורד המוכר, זה כמו F, אבל רק כשאנחנו משאירים את מיתר ראשון פתוח, זה מה שנקרא F למתחילים, ובדרך כלל כשמתחילים ללמוד, מתחילים מהאקורד הזה, ופה יש לנו את הפריטה הזאת, שני המיתרים ביחד, מיתר שני, מיתר שלישי, מיתר שני, יש לידו קשת קטנה, זה אומר שהוא צליל ארוך יותר מאחרים, ואחר כך עושים ירידה ממיתר ראשון לשני לשלישי. אוקיי? והסיום של המשפט הזה הוא האקורד שנקרא G בס B. מה שאנחנו עושים פה זה כזה דבר, אצבע שנייה על מיתר חמישי בית שני, אוקיי? ופורטים פה עם P, אוקיי? עם האגודל, על מיתר חמש, האצבע על מיתר שלוש, והמה על מיתר שתיים, אוקיי? פורטים על המיתרים האלה בו זמנית. פעם אחת, עוברים לאצבוע של AM, ועל אותם מיתרים פורטים פעמיים. ביחד זה נשמע ככה. בטח מוכר לכם, זה מוכר מהשיר. לאחר מכן אנחנו פורטים על אפס, אוקיי? סליחה, על מיתר חמישי בבית אפס, פתוח. ואז מחליקים ממיתר חמישי, שריג חמישי, לשמיני. אוקיי, דבר כזה, ביחד עם ההתחלה זה. אוקיי, זה נקרא סלייד, זה גליץ'. אוקיי.
אחרי שגלצנו ל-8, אנחנו עושים פשוט את 7. וזהו. עד לפה זה נשמע ככה, אני עושה את זה פעם אחת לאט. ואחר כך זה ממשיך לעוד סיבוב.